אלפי, אל תיקח יותר מדי קשה את גרשון. אתה יודע שאם בפנים הוא רך כמו מרגרינה. הכל טוב, נטלי. מה? שאלתי אם הכל בסדר איתך. כן. אוקיי. למה? סתם. מה קרה? תרגיע את הבד וייב עכשיו, טוב? לא אני זה שכמעט שבר את הדלת במלתחות. בסדר, אתה היית מתנהג אחרת? לא יודע, אבל מתחיל להימאס עליי שהוא כל הזמן דופק לנו את המשחקים. בסדר, רון. כולנו היינו צריכים לשחק יותר טוב. יואו, דניאל, אין בעיה, תמשיך להגן עליו. רון, אני פה אם לא שמת לב אם יש לך משהו להגיד. יודע מה? סבבה, אלפי. נמאס לי שאתה דופק לנו את המשחקים, ועוד יותר נמאס לי מהתקפי זעם הבלתי נשלטים שלך. קח איזה סדנה להתמודדות עם עצבים, כאילו, באמת. רון, אולי די עם זה? מה, אסור לי להגיד מה שאני חושב? כולם פה יושבים ושותקים, כאילו מפחדים להעליב. אם אנחנו נבחרת, אנחנו צריכים גם לדבר פתוח, גם שקצת לא נעים לנו. אתה צודק. אולי אני באמת צריך לקחת סדנה או משהו, או לפרוש בכלל מהנבחרת, גם לי נמאס להפסיד את המשחקים האלה בשבילכם. אולי די כבר עם השטויות האלה, אלפי. אתם רוצים לדבר פתוח? יאללה, בואו נדבר פתוח. אולי תספר להם למה באמת פספסת את הזריקה הזאת? נא לי תפסיקי. לא, לא בא לי. לא מתאים לי הלינץ' הזה עליך. אתה תספר או שאני אספר? על מה את מדברת? אולי פשוט נשאל את נטלי למה לא היית כל כך מרוכז. אני לא מבין, לא יכול לחכות עם זה? תגידי לי. עזוב אותי. אלפי, אני מתנצל. אין על מה. עדיין הייתי צריך לקלוע את זה. אולי תפסיק לקחת על עצמך את כל האשמה? ואתה נהנה שכולם סתם יורדים עליך? ואת יושבת שומעת הכל ולא טורחת להגיד כלום. לא, באמת הרבה זמן לא שמענו אותך מגנה על אלפי. אל תסובבי את זה עליי. פשוט קחי אחריות על מה שעשית לאלפי ולנבחרת. סליחה, את כולה שנייה וחצי פה, אז תתחילי להרגיע מהנזיפות בבקשה. נטלי, זה לא היה מהלך חכם, ואת יודעת את זה. לא חכם? אחי, דפקה לנו את המשחק! ומי אכפת מהמשחק הזה שלכם בכלל? תגידו, אתם שומעים את עצמכם? אתם חושבים שקל לי? במקום לבוא ולשאול אותי מה קרה, למה נפרדנו, מה הוא עשה, אתם כל מה שאכפת לכם זה המשחק המטומטם הזה שלכם! ואת לא אכפת לך בכלל, את לא אומרת כלום? נטע, את יודעת שאני הכי בעדך. אבל את חייבת להודות שהעיתוי שלך לא היה כל כך מוצלח.